לכולם, קוראים לי יאנה, זה וידאו השני בסדרה על קריקות וסקירה כללית על המכונה. היום אנחנו נעבור על התוכנה עצמה, נראה את הפיצ'רים שלה ומה אפשר לעשות ואיך לעבוד איתה בצורה יעילה ביותר. נתחיל מהאתר של קריקות. קודם כל אנחנו נכנסים לקריקות.com ונכנסים ללשונית דיזיין. פה אנחנו יכולים להוריד את התוכנה למחשב שלנו. הערה חשובה, הכי טוב זה עובד עם אפל. זה עובד חלק באיימק, אייפון ואייפד. אתם תוכלו גם להוריד את התוכנה הזאת לאנדרואיד שלכם. פה מורידים את זה וככה זה נפתח. יכולים להגדיר את המכשיר החדש, לדוגמה קריקט מייקר, אז אתם באמת מכניסים פה את כל הדברים. יש לי כבר את המייקר והוא כבר מוגדר, אז אני רק נכנסת. ואנחנו נכנסים לדיזיין ספייס שלנו. פה באמת תוכלו לראות מלא השראות ומלא פרויקטים מדהימים. בואו נעבור על קנבס שלנו. נתחיל בתפריט המבורגר. כאן אנחנו יכולים להגדיר מכונה חדשה, לעשות קיול לסכינים או לאופציה print and cut, וגם בהגדרות אנחנו יכולים להפוך את זה ממשטח לבן חלק לאיזשהו משטח משובץ שיהיה לנו יותר נוח, ולהפוך את זה מאינצ'ים לסנטימטרים. טמפלטים לכל מיני דברים, זה נותן לכם איזושהי אינדיקציה איזה גודל אתם צריכים לעשות. לדוגמה, אם אני אשים פה איזושהי כוס יין, זה נותן הוראה שזה לא יחתך אלא זה רק מראה לכם את זה בשכבה נפרדת. אז הנה יש לי כוס יין, ועכשיו אם אני עושה איזשהו טקסט, אני יכולה לעשות איזושהי התאמה לכוס. השכבה הזאת של טמפלט היא נמצאת כאן, ופה אפשר בכל רגע לכבות אותה, להדליק וגם למחוק. עוברים ללשונית האהובה עליי, Images. פה באמת תוכלו למצוא הכל. אתם כמובן יכולות לחפש לפי הקטגוריות, אבל אני משתמשת בזה כמו שאני משתמשת בגוגל. אני רוצה לעשות איזשהו פרויקט, אני כותבת פה מה שאני רוצה, לדוגמה קופסה, וזה מוצא לי את כל הקופסאות שביקום. בואו נבחר איזה משהו שאפשר לעשות אותו, נגיד זה. פשוט בוחרת, מכניסה לי לפרויקט ואני יכולה לעשות את זה. קודם כל, אחרי שהכנסתי את זה, אני רואה פה הערה חשובה, תסתכלו, אימג' הזה שהכנסתי הוא גדול מדי, והוא אומר לאיזה גודל אני צריכה להקטין את זה כדי שזה יתאים למד שלי. מידת המקסימום 29.21 ברוחב ו-59.690 באורך. אוקיי, אין בעיה. בואו נכניס כאן מידה של 29. זה מחובר עם המנעול, זאת אומרת שעכשיו אני משנה גודל באחד מהם וזה פרופורציונלי משנה גם גודל כאן. ההערה הזאת נעלמה, אנחנו יכולות להמשיך לעבוד. עכשיו אני רואה שגם האימג' הזה, מי שעשה אותו כבר דאג לחבר הכל ביחד, זאת אומרת שעכשיו כל מה שאני צריכה לעשות בשביל לעשות את הקופסה הזאת, זה לשלוח אותה לחיתוך. כמובן אני גם יכולה לעשות את זה בגודל הקטן יותר והכל, אבל אני רוצה גם לשדרג את הקופסה הזאת. אני רוצה לחתוך את הכוכב הזה בתוך המחסם. יש שתי אופציות איך אני יכולה לעשות את זה. קודם כל אני יכולה לחבר את הכוכב הזה ביחד עם כל הקופסה, ביחד עם החיתוך, עם הקיפול והכל, מחבר את הכל, זה נהיה חלק אינטגרלי, בתוך זה אני לוחצת על make it, ועכשיו זה יחתוך לי גם את הקופסה וגם את הכוכב בפנים. יש גם עוד אופציה אחת, אפשר לבחור את כל זה, לנתק את החיבור, ועכשיו אני בוחרת את הכוכב ואת הקופסה, ולוחצת על הכפתור הזה, Slice. נעלה את הקיפולים למעלה, ונחבא את הכוכבים. עכשיו יש לי פה כוכב חלול. אותו דבר אני מחברת בחזרה את כל הקיפולים והחיתוכים, ולוחצת על עשה. טקסט. עם טקסט אפשר לעשות מלא דברים מגניבים. עכשיו אנחנו נראה, אבל קודם כל אני רוצה לדבר על עברית בדיזיין ספייס. נכון לעכשיו,
אין באופן רשמית עברית בדיזיין ספייס. בינתיים עובדים על זה, עושים איזה שהם ניסויים והכל, בקרוב הבטיחו שיהיה. בינתיים אין, אבל עדיין יש אפשרות להשתמש בעברית. נגיד, ואני רוצה לכתוב בעברית משהו, אני בוחרת קודם כל בפונטים, פונט שיש לי במחשב שאני יודעת שהוא עובד בעברית, וכותבת משהו, ומקבלת איזשהו ג'יבריש. אז מה שאפשר לעשות, מאוד פשוט, נכנסים לגוגל, מוצאים משהו של רוורס טקסט, כותבים פה, מעתיקים, ומכניסים לקריקט. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, הפעם אני הולכת לפונטים של קריקט, ובפונטים של קריקט, הנה, אם אני נכנסת לפונטים של סיסטם, אתם רואים, הכל רשום לי סינגל לייר קאטינג. זאת אומרת שיש לי לפונט הזה שכבה אחת, ואני יכולה רק לחתוך אותו, לחתוך בלבד. בקריקט, בפונטים של קריקט עצמו לעומת זאת, יש גם מולטי לייר, וגם יש את האופציה של כיתוב. אז בואו נראה איזשהו פונט שיש לו מולטי לייר והכל ביחד, נגיד את זה. אוקיי, מה זה אומר כל זה? זה היה סינגל לייר לפי מה שאני זוכרת, אבל היה לו את האופציה של רייטינג. אוקיי, הנה הכיתוב. אני יכולה להפוך את זה לכיתוב, לחבר את כל זה ב-Attach, וזה יכתוב לי את זה. אני רוצה למצוא פונט שהוא מחובר. תזכרו את הפונט הזה, הוא באמת ממש ממש טוב. אם אני רוצה שזה יחתוך לי את זה אות, אין בעיה, שולחת את זה לחיתוך, חותך לי. אם אני רוצה שזה יחתוך לי את זה כשתי מילים מחוברות, מה אני צריכה לעשות? קודם כל, פה ב-Letter Space, אני מקטינה את המרווחים בין אותיות ומחברת את זה. לא תמיד זה עובד טוב. נגיד פה, ב-A זה לא נוגע לי, ב-Y זה כבר קרוב מדי, אנחנו נכנסים לכאן, ועושים Ungroup to Letters. עכשיו, כל אות, כמו שאתם רואים כאן בשכבות, בלייר נפרד, ואני יכולה להזיז אותן אחד אחד. אני אחליף לזה צבע כדי שתראו את זה יותר טוב. מה אני רוצה להראות לכם עכשיו? גם אם אני אעשה לזה עכשיו Attach, זאת אומרת שאני אחבר את כל האותיות האלה ביחד, ברגע שזה יחתוך לי את זה, זה יחתוך לי את זה גם כאן. אתם רואים את הפסי החיתוך האלה, בכל המקומות האלה. ואם אני רוצה שזה יהיה לי כמילה שלמה, אני צריכה ללחוץ כאן על Weld. גם זה קורה לפעמים. איך אפשר לתקן את זה? את האות D, האות שיש את הבעיה, אנחנו פשוט שולחים אחורה. Send to back. שולחת אותה אחורה ועושה את זה שוב. אותו דבר כאן. אם אני נגיד רציתי לעשות את זה ככה, ועבדתי על זה מאוד קשה בשביל למקם את האותיות בדיוק איך שאני רוצה והכל, נגיד ככה רציתי את זה, ואני עושה עכשיו make it, ובכל מקרה עושה לי ככה. אם אני רוצה שהעיצוב הזה יחתך בדיוק כפי שאני סידרתי את זה פה בשולחן עבודה, אני צריכה לבחור הכל ולאחד עם Attach. עכשיו אם אני שולחת את זה לשולחן עבודה, אז אתם רואים שהכל באמת כמו שהגדרתי את זה. למה זה עושה את זה ככה? המכונה הזאת רוצה לחסוך את החומר שלכם. אז אם לא הגדרתם לה אחרת, היא מנסה לסדר את האותיות, את הצורות שלכם, בצורה הכי מצומצמת על שטיחון, כדי שתחסכו את החומר. עכשיו אנחנו נחזור קצת אחורה, ונעשה עוד כמה דברים מעניינים. קודם כל, גם עם הטקסט וגם עם הצורות, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציית offset. אז בואו נראה איך זה עובד. נעשה גדול יותר.
אני בוחרת את הטקסט שאני רוצה שיהיה לי קו מתאר מסביב. לדוגמה, אני רוצה לעשות מדבקה שהיא שתי שכבות. או אני רוצה לעשות את השכבות האלה מנייר. יש לי את האופציית offset, ופה זה בהגדרות, ישר שם לי את ההגדרות הקודמות שהשתמשתי, האחרונות. אני יכולה להזיז את הפס הזה ימינה ושמאלה, וככה להגדיר לי איזשהו קו מתאר שאני רוצה. עוד כמה דברים שיש פה, את הפינות אפשר לעשות או מעוגלות כמו שזה עכשיו, או פינות חדות. יש פונטים שמתאים להם יותר פינות חדות. פה לא. ועוד משהו, הוולד הזה, אם אני מבטלת אותו, אם יש לי אות שהיא נפרדת כמו y הזאת, זה יחתוך לו את הקו מתאר הזה בנפרד. נכון לעכשיו זה ממש לא משנה כי האותיות שלי מחוברות, נעשה לזה גם איזשהו צבע אחר, כמובן אנחנו יכולים להגדיר כל צבע שאנחנו רק נרצה, ממש לא משנה. אותו דבר לצורות, אנחנו יכולים לעשות להם offset גם החוצה וגם פנימה. חשוב להדגיש מאוד שגם פנימי אפשר. לדוגמה, אם אני צריכה רק את הפס הזה, קו מתאר, אז אני יכולה לעשות את האופסט פנימה, לבחור את שניהם ולחתוך. עכשיו יש לי כל הצורות האלה. לדוגמה רציתי רק את זה, אז את זה אני מוחקת. עם טקסט אנחנו יכולים לעשות עוד משהו מגניב. בואו נכתוב שוב Happy Birthday. יש פה את האפשרות של עיקום. אנחנו יכולים לעקם את זה לפי העיצוב שלנו עד לעיגול המושלם, לשני הכיוונים. יש מצב שאולי תצטרכו את זה, אז אני מראה. ולשנית האחרונה והחביבה, פרויקט. כאן ניתן למצוא מלא פרויקטים כיפים מוכנים ובעיקר מלא השראה. תיכנסו לקטגוריות, תדפדפו ותהנו. בזה נסיים היום. אני מקווה שהסרטון הזה היה מועיל ועזר לכם להבין את התוכנה של Design Space יותר טוב. אם בכל זאת נשארו לכם שאלות, תכתבו לי, אני מבטיחה לענות על הכל. אני משתדלת להוציא סרטון חדש כל שבוע, אז תעקבו כדי לא לפספס את הסרטון החדש. נעשה פה עוד מלא כיף. נתראה בפעם הבאה. ביי!